כתוב ברמב"ם ככה. פרק בייס, הלכה א', מצווה שעשה לאהובי ביקורים למקדוש, ואין הביקורים נוהגים אלא בפני הבייס, ובארץ ישראל בלבד, שנאמר ראשית ביקורי אדמוס חו, טובי בייס השם אלוקיכו. הוא מבין ביקורים מדבריהם מערי סיחון ואוג ומסוריו. אז מאויג, מסיחון ומסוריו מביאים מדרבונן, אומר הרמב״ם. שהכוינה בסוריו ככוינה בירושלים. אבל עמוין ומויוב ומצרים ובובל, אף על פי שהם חיובים בתרומה ומייסרויס מדבריהם, אין מביאים מהם ביקורים. ואם הביא ביקורים מחוץ לארץ, אינם ביקורים. זה לא חל בכלל. איפה? באויג וסיחוין וסוריו, מדרבונון. בבובל, במצרים, באורם מויוב, סמוכים, מדרבונון יש תרומס ומייסרז, ביקורים אפילו מדרבונונן. כך אומר רמב"ם. אומר פה הרב הרדב"ז, אומר פה פשט, בפרק בעשר דה ביקורים, ורבינו פירש שהביקורים מביאים מויסו מעבר לירדן, ואין אומר את ישראל. לפי דברי רבינו שכוסף דארץ סיחון ואויג אינו חייב, זה לא מדרבונון, אם מביאים מעבר הירדן, לפי תנקמה פשטס, תשמעו טוב, לפי תנקמה בירושלמי, מביאים מן התוירו מעבר הירדן. רבי סגלילי אומר שלא, וברבי סגלילי יש שני הסברים, שני טעמים, או הטעם ארץ זו וסחול ודבש, או הטעם שנוטטו לי ולא שנוטלתי מעצמי. אז זה אומר שם, נפקים הנה חצי שבט המנשה, נוטלתי מעצמי. כן מביאים? ארץ זו וסחול, לא מביאים אפילו מדרבונן. אבל אתה נקרא מדרייסה. אז מה עם הרמב״ם? למה הרמב״ם אומר מסיחון ואויג רק מדרבונן? אומר הרדב"ז, לפי דברי רבינו שכוסף דארץ סיחון ואויג אינו חייב את זה מדרבונן, מה שנחלקו תנקמה ורב יויסי. אם מביאים ביקורים מעבר לירדן, בדרבונון פליגי. דהי מדוירייסה, אבל הם יפסק את תנקמה, הם מביאים מעבר לירדן. הוא אומר, תנקמה גם, ככה לומד הרדב"ז, תנקמה גם לומד שמה שחייבים להביא ביקורים, זה רק מדרבונון, לא מן התוירו. כי אם מן התוירו היה צריך לפסוק כמו תנקמה, פתאום זה יובי זה הגלילי. וכן כוסף שם, ואין הלוכה כרב יויסי. כותב הרמב"ם פרש המשנה, בפרק בתרי דחלה. אריסטון הביא ביקורוב מאפמיה וקיבלו ממנו, בני שאומרו, הכהן יסודה בסוריה ככהן בפרברי ירושלים. וברקמה דגידן דווחס, חושב לו בדבורים ששופסו סוריה לארץ ישראל, כתוב ביקורים גם. בגמרא בגידן דווחס. כתוב ככה אומר הרדב"ז. אז יש פה דבר מעניין בתשובס בייס הלוי. חלק בייס סימן נון. אני קורא לכם, תשמעו טוב. חלק בי, סימנון בבייס הלוי. הרמב״ם בפרק בי, מחוז ביקורים כוסב, הוא מביא ביקורים של דברי מערי סיחון ואויג ומסוריו. ועין בתשובס מהריק, שרש חוב בייס, הוב ודבורוב בכסף משנה, רק שבכסף משנה נתפס בשיבוש, ממש מהיפוך להיפך, שהיא כשזה למה כוסב לחייב רק מדרבונון? והרי הרי סיחון חייבים במייסר מדוירייסה, ותראה את זה במסכת ביקורים פרק א' משנה י' איתה, ואילו מביאים וקוירים מעבר הירדן, רבי יוסי הגלילי אומר, אין מביאים ביקורים מעבר הירדן, שאינו ארץ זו וסחול ודבש. זה כמו שהטעם במשנה בירושלמי. וסביר אלה להרמב״ם דגם תנקמה מוידה לרבי יוסי הגלילי דמינתוירו פטורים מהי טעמה. ורק מדרבונון לחוד כמחייב לתנקמה. זה בעצם כמו שהרדב"ז אומר. מה שהמעריק אומר, אומר הרדב"ז, שתנקמה גם רק מחייב מדרבונון. רק הרדב"ז מוכיח את זה לא מעצם הפשט במיני ובי, כי הוא אומר, כי אם היה הפשט בתנקמה מדוירייסה, הרמב"ם צריך לפסוק כמו תנקמה. ומה הוא אומר זה רבונון? זה מה שהרמב"ם למד ככה. זה אומר הרדב"ז. הוא אומר, מחייב את הנקרא, רבי סגלילי גם מדרבונון פה יתרוי, ורבי סגלילי פותר גם מדרבונון. הוא מביא פה פוסוק, זובס חול ודבש, אז זה לא זובס, אז מדרייסה לא.
לא, הוא לומד פשט שגם מדרבנו פטור. הוא פוסק הרמב״ם כתנקמה. אז הוא כן פוסק כתנקמה, שחי מדרבנו. ובוודאי דתירו את זה דוחו כתובו, אומר רבי סלוי. דמינל אלה הרמב״ם לא ימרקן. וגם, דהרי מדי חושבו המשנו לעבר הירדן בעד כל ענה דמביאים וקוירים. הרי איך המשנה מתחילה? ואילו מביאים מקוירים, מהצרס עד החג, בעבר הירדן, אבל יש הגילי או ימרנאים. אז משמע שזה מתאים לכל אלה, זה מן התוירו, זה לא מדרבונן, מאיפה אתה לומד דבר כזה? זאת אומרת, ודאי משמע לידי תנקמה מחי במדי רייסה, דוי מדי עינך, כמו אחרים. ועוד, איתם מסכת בו בסר דף פי בייס, זה מבואו שם, זה כל איכות הוא סופק אם חי בביקורים או לא, אינו קוירה, אם זה סופק. כי היחד אלוהי נעימו דפטורי מתרומו ומייסר. אם כן עבר הירדן דחייב מן התוירו, אם נעימו דגם תנקם אלוהי מחייב רק מדרבונון, יזהב אלה לא ימר דאינו קוירה. אבל זה לא כתוב במשנה שלא קוירה, שהוא רק מייבי ואינו קוירה בתנקמה. הוא לא אומר דבר כזה. אם זה רק מדרבונון, למה שיהיה יקרה? ואבל גב דייש, זה ליטחס קצת, במקום מקום בלאו הכי נראה, תראו זה דוחוק, דבד המשמה, תלתנקמה מייבי מן התוירו. פשטה זה נכון, זה עד פה אני מבין מה שבי סלב. אומר רבי סלב היא פשט חדש, שמרו, לא כמו הפני מוישה. ועל כן נראה, דדס הרמב״ם, זה סביר לדי ביקור אם אינו תולו יקלל בחיוב תרומו ומייסר. וביקור אם יש לו דין אחר. דיני בירושלמי, על הח פלוקת דתנקמה, וסגלי שזה גם מופיע במשנה, פרק א' משנה י', איתה, וזה לשוינוי, תני אשר נוסעת לי, ולא אשר נוטלתי מעצמי. ופירש בפני מוישה, על מי מביאים את הטעם השני, דקאי על רבי יוסי הגלילי. וחוילקס על המשנו דאומרו דטעמוי של רבי יוסי הגלילי, משום דאינו ארץ זו והסחול ובדבש. והברייסי אומרו דטעמו משום ולא אשר נוטלתי מעצמי. ומשום אחי הוא דקפוטר לעבר הירדן. על זה שואל הירושלמי, מה בניון? אומר הבבין, חצי שבט מנשה בניון. מפרש הפני מוישה, פירוש, והם לא ביקשו חלקו ממוישה רבינו כמו שביקשו בני רובן וגד. אז אמרתי, כיוון שהם ביקשו, אז זה נקרא נטלתי מעצמי, כי הם ביקשו. ובנשה לא ביקשו. לכן זה לא נקרא נטלתי מעצמי, רק מוישה נתן להם. זמן דומר שנוסעתו לי ולא שנוטלתי מעצמי, חצי שבט מנשה לא נוטלו מעצמו. אז ממילא מביאים חצי שבט מנשה. מן דומר ארץ זו וסחול ודבש. אף על פי כן, אינו זו וסחול ודבש, עד כאן דברי ירושלמי. זה לפי הפירוש של הפני מוישה. אומר רבי סלוי, והנה לפי פירוש זה, הרי מוכרוך דתנקמה דמחייב סתמה. כל עבר הירדן, דחוי לקלהן שני דרשות של רבי יוסי הגלילי. וסביר אלה, דלא יבינן חול ודבש, וגם לא ידורש ולא ישנטלתי מעצמי. תנקמה, שפשטס משמע שמחייב מן התוירו, יש שתי לימודים, הוא חולק על לימודים, הוא לא סובר את זה. הוא סובר שיש רק סחביש. של ביקורים לא צריכים ארץ זובס חול ודבש. של ביקורים לא צריכים אשר שלא ינטלתי מעצמי. אמנם איקר פירושו דוחו כתובו. הוא עסוק עם דוחוק. המעריק דוחוק, עכשיו הביס את הפנימוי שגם דוחוק. פירוש של דוחוק כתובו. למה? דנימה דשבט ראובן וגד. הוא אומר מוסרדי. איפה כתוב שהם לקחו מעצמם? הם ביקשו. אז הוא סובר שמי שמבקש לא נקנות שנטל מעצמו. זו כתר. אמנם פירושו היא דוחוק. דנימה דשבט ראובן וגד בשביל שביקשו חלקם בפיהם, ממוישה רבינו ישתנה דין ארצום לעניין ביקורים בוודאי כושר לא ימרקן. רגע. נכון, אבל תשמע טוב. כתוב שהם ביקשו, הוא לא חולק על זה. אבל הוא אומר, בגלל שביקשו שישתנה הדין, שמפה מביאים, פה לא מביאים, זה לא מסתבר לו. הוא לא אומר שזה לא ביקשו, ביקשו. אבל הם ביקשו, והם לא ביקשו. אבל שניהם קיבלו על פי הדיבור רבי מוישה. אז בשביל זה שישתנה הדין, שמפה מביאים, פה לא מביאים, זה דוח אוקלט. זה כמו שבאם שאלו את הבריסקי רוב על איזה חילוק, אז הוא אמר, ודאי זה, דוס דפשט, זה ודאי שזה. אז הוא אמר, החילוק שלך דומה לשתי מכוניות. אחד אדום ואחד שחור.
ושואל אחד השני, נו מי נוסע יותר מהר? הוא אומר, ודאי זה, כי זה אדום וזה שחור. הוא אומר, החילוק הוא חילוק, אבל מה זה נוגע לנסיעה? זה חילוק כי זה החילק, אבל בוא עושה את הסמינים עם הנושא בכלל. בקיצור, אז טוען הפסלבי, אז כן ביקש, לא ביקש, זה לא מביאים, בוא מה. וגם זה דוחו כתוב דאברייסה חוילקס על המשנו, דמפורש טעם של רבי יוסי הגלילי משום חולב ודבש, ואומר סתמו דאין מביא מעבר הירדן סתמו, וכן הוא בספרי, הנה הספרי, שם זה רב שימן, כתוב, לא סיסלונו פרט לנושים, רב שימן אומר פרט שבעבר הירדן שנוטלו מעצמו, הוא לא אומר מי, עבר הירדן פטור לגמרי, כי לא נוטלו מעצמו. אז הוא אומר, קשה להגיד שהברייתא חולקת על המשנה בדרש. בספרי, הוא מוכרח דבכל עבר הירדן אינו מביא. ולברייסא, מוידי רבי יסגלים חצי שבת מנשה אתם מביאים. לפי הברייתא יוצא שחלק מעבר הירדן, איפה? את חצי שבת מנשה כן מביאים. ובספרי משמע שעבר הירדן מנוטרל מהכל, כי זה נוטלו מעצמו. כל עבר הירדן, ולא עושה את החילוק מה שהירושלמי אומר, איך שהפני מוישי מסביר את החילוק, שזה הפשט בירושלמי. ואוי דעיים בפרש המשנה לרמב״ם שכוס אבל דברי תנקמה וזה לשוינוי. בעבר הירדן אף על פי שאינו זוב אז חולב ודבש, הרמב״ם מדגיש את זה. תנקמה הוא מחייב, אי זה לא זוב אז חולב ודבש, אומר הרמב״ם, ואף על פי שאינו זוב אז חולב ודבש, השם יזבורך נוסן לנו, ואפשר לא ימר אשר נוסעתו לי, אומר הרמב״ם פרש המשנה. זה סובר תנקמה. הרי מדברי הרמב״ם לומדנו, דגם תנקמה סבירי להך דרושר שנוסעתו לי, ולא שנוטלתי מעצמי. ורק דעבר הירדן מקרא שנוסעתו, דלא נלחמו בסיכון ואויג, רק על פי הדיבור, כי דכתיב בקרו, וסארצו החל ריש, ובקוחוך, אז אתם יודעים מה שהוא אומר? הוא אומר, מהרמב"ם פרש המשנה רואים שתנקמה גם לומד את שנוסעתו לי. רק הוא אומר, זה נקרא נוסעתו לי, כי אתה שלחת אותי, החל רש, את המלחמה לעשות. זה עשיתי על פי הדיבור, אז זה נוסעתו לי, זה בהסכמת הקדוש ברוך הוא. זה על פי הדיבור, על פי מוישה. ובעל כורח מוכח אומר, דהרמב"ם מפורש, דהך דרושה שנוסעתו ולא שנוטלתו, סתם מאומרו. וזה לא כמו שהפני מוישה אומר, שהברייתא פה חולקת על המשנה ומביאה טעם חדש ברבי יוסי הגלילי. הבסלבי לומד שזה נאמר בכולם. הברייתא מוסיפה טעם בכולם, גם בתנקמה, לא רק ברבי יוסי הגלילי. מוכוך, נחמול, דהרמב"ם מפורש דאח דרושה שנוסעתו ולא שנוטלתו סתם מאומרו ולא יעליב את רבי יוסי הגלילי. רק כולה על מסביר אלה לאח דרושו. ומה הכוונה? שלא נוטלו מעצמו, אז למה זה בא למעט? אם עבר הירדן נכנס פה, כי זה נקרא שלא נוטלתי מעצמי, למה? כי עשיתי את המלחמה על פי דיבורך, אתה אמרת, החל רש, תעשה את המלחמה. אז למה בכל אופן יש דרש, למה זה מעט? זה ידרוש, ואם יכבשו ישראל עוד מדינו אחרת, ויקדשנו בקדוש ארץ ישראל על ידי קידוש רבים, דלכולי עלמא שמוי כיבוש, בכיבוש יוחד של דוד המלך זה מחלוקת, אם כיבוש יוחד שמי כיבוש כן או לא, אבל כיבוש רבים ודאי כיבוש, ויקדשו את זה, ונתחייב בתרומה ומייסר מדוירייסר כארץ ישראל, מכל מקום ביקורים אינו חיים משום הר דרושה, זה שלא שנוטלתי גם לתנקמה, דלכולי מה צריך שיהיה זוב אז חולב ודבש? אז עוד הפעם, שיהיה זוב אז חולב ודבש, תנקמה לא מצריך. איפה רואים את זה בפרש המשנה אצל הרמב״ם, שאומר, ואף על פי שאינו זוב הזה, הוא מחייב, כי הקדוש ברוך הוא נתן את זה. נוטלתי מעצמי, לומד גם תנקמה. הוא לא כמו שהפני מוישה אומר שזה עוד דרש ברבי יוסי הגלילי. לא, זה לכולי עלמא. איי, אבל תנקמה אומר שעבר הירדן מביא מן התוירו אפילו, כן, בגלל שזה לא נקרא נוטלתי מעצמי, כי עשיתי את המלחמה על פי דיבורכו. אז מה זה כן בא למעט? אם נכבוש עוד מדינה בכיבוש רבים ונקדש אותה כארץ ישראל ויהיה חייב בתרומס ומייס רזמינת תוירו בביקורים לא יהיה חייב כי זה נוטלתי מעצמי מדינה חדשה ככה הוא אומר ועד כאומר מה בניון אי מה פשט בירושלמי מה בניון בן מי אדם רגע בתרומס ומייס רז כן כי, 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 כי
כי ביקורים כתוב שנוסעתו לי, ולא שנוטלתי מעצמי. אז הפנימוי שלמד חודש של מנשה. והוא אומר, מה פתאום זה? זה, זה בגלל זה ישתנה? לא, זה לא הולך לכולי אלמה. הוא מביא ראייה מתורש המשנה של הרמב״ם. שמה? שזה הולך גם את הנקמה. אז מה זה כן בא למעט? מדינה חדשה. תכבוש עוד מדינה, מה שלא אמרתי לך ללכת, ואתה הלכת. וכיבוש רבין, וכיבוש רבין, ושמי כיבוש, וזה כארץ ישראל, וחייב תרום מסומה עשרה מן התוירו, ביקור אם לא, כי זה נותר אותו מעצמך. אני שזה הביא לך, כן. ועד כאומר מה בניון, אז כאן נמשיך פשט, הרושלמי לפי הפנימוי שניף למועיד. רושלמי לומד לפי הפנימוי שזה טעם רק ברבי יוסי הגלילי. אז מה נפקא מיני בין הטעם של המשנה, זוב הסחול ובודבש, או נוטלתי? אז הוא אומר, חצי שבת מנשה. זה מהפני מוישה. אבל הוא אומר, לא מסתבר שבגלל שהם כן ביקשו ואלה לא ביקשו, אז יהיה שתנה הדין. אז מה היה יכול לומד? פירוש, מי איקה בן דרושה דרבי יויסי הגלילי, דממה את שרה מדינויס מזוב הסחול ובודבש, ובן אך דרושה דלוי נוטלתי מעצמי. הערת מה זה? הרושלמי שואל, הרי נוטלתי מעצמי, שנוסעתו לי, אומר גם תנקמה. אז אני רוצה להבין מה ההבדל בין הטעם שרבי יוסי הגלילי נקט במשנה, שמדינה אחרת לא מביאים כי זה לא זוב הסחול ובודבש, לבין תנקמה שאומר שמדינה אחרת, עבר הירדן כן, אבל מדינה אחרת לא, כי זה נוטלתי מעצמי. זה אני רוצה להבין מה נפקא מיני. ככה לומד בייס הלוי פשט בירושלמי. ומשנה, על זה מתרץ ירושלמי, חצי שבט מנשה, פירוש, עבר הירדן. עכשיו פה הוא אומר לדעתי, דוחק הוא, אבל הוא אומר, אני אקרוא לך מה שהוא אומר. כתוב בירושלמי חצי שבט מנשה, בא בסלוי ואומר, ולאו דווקא נוקת חוצי שבט מנשה. והוא הדין לרובן וגד. שקויך. לא כתוב ככה. אז הוא אומר, לאו דווקא, מאיפה? קיבלת תרבה השמיים, באמת, נחל שיקה ספורה, אני לא יודע, אבל ככה הוא אומר. באמת נשרה, הפנימוי שלו אומרת גוד גשמק, זה מתאים טוב מאוד. כי מנשה לא נטל מעצמו, ובני גד כן נטלו, למה? כי הם ביקשו. הוא אומר שלא ישתנה הדין, אז מה? אז הוא לומד, אז עד הבניון עד מובן, זה בסדר. התירוץ לא מה, אז הוא אומר לא. עכשיו הוא אומר, והוא הדין לרובן, עכשיו הוא מסביר. דמנדו אמר ושלא נוטלתי מעצמי, אילו לא ינוטלו מעצמו, דעל פי הדיבור נלחמו. אז לא נקלו מעצמו, כמו שהוא אומר מקודם. אז לתנקם הם מביאים מעבר הירדן, כי בני גד נרובן, מכל עבר הירדן, לא רק מחודש של מנשה כמו שהוא לומד. הרי לפי זה רק ברבי יוסי הגלילי בכלל. תנקם לומד שבכלל מן התורה, לא נבהל בכלום. אבל הוא לומד לא. גם תנקם לומד את הדרש שלא נוטלתי מעצמי. רק נפקא מיני יהיה. בבני גד ובני רובן וחוד של מנשה. למה אתה מזכיר רק מנשה? אז הוא אומר לאו דווקא, כל עבר הירדן, כי הם לא נתנו מעצמם, כי על פי הדיבור. ורבי יוסי הגלילי פוטור גם אילו, למה? כי זה לא ארץ זוב הסחול ובדבש. והוא בורור דה הרמב״ם מפורש כן לירושלמי. כך אומר רבי זנבי. והוא בורור. לא יודע מה בריסקי רוב היה מסכים לזה. כן, אני מזכיר אותו, הוא דרך רגע מזכיר אותו, יש לה תרב הפרוק, תרגע לך לאט לאט. קודם צריך לגמור מבש הלוי. ואם כן יצא לנו, זה גם לתנקמה, זה לא מצריך זוב הסחול ובודבש. תנקמה לא מצריך זוב הסחול ובודבש, יש רק צריך נשמדם. מכל מקום סוריה, אפילו אם נאמר כיבוש יוחד שמי כיבוש, ומחי ובתרום מסומייסה מדוירייסה, דוד המלך כבש, וכיבוש יוחד שמי כיבוש, וחייב תרום מסומייסה מן התוירו, מכל מה בביקור ממנו חייב מן התוירו, תנטלו מעצמון. סורי נטלו מעצמון. אז אם נטלו מעצמון, זה רק מדבריהם. לכן פוסק הרמב״ם שרק מדבריהם בסוריה. וניחא בזה הד מסכת גיטין, דף חס, איתה, בשלושה דרוכים שוב סורי לארץ ישראל, חייבס במייסר, ובשביס כארץ ישראל, ומפורשים שום דסבירי לכיבוש יוחד שמי כיבוש, ולכוירו המיילוי חושי והברייסה גם ביקורים, פלא פלואים, שמקודם קראתי לכם מישהו שאומר שגם ביקורים, הגמרא, המעריק אומר, המעריק, מביא את המעריק. אבל לא נכון, בגמרא באמת לא כתוב ביקורים. אז אומר רבי סלוי, זה גשמק לפי מה שאני מסביר. למה סורי לא כתוב ביקורים גם? בשלושה דבורים, גמרא בגיטין דף חס, בשלושה דבורים, חייב במייסר, בשביס, וכיבוש יוחד שמי כיבוש, למה לא כתוב ביקורים? ודורך הכלואים הדעת כי רבי יוסי הגלילי
שהגמרא בגיט נראה שלא מביאים עבר הירדן. לפי הנעל דווקא מייסר הוא שביס נוקט, אבל ביקורים לא ישוב אל ארץ ישראל. זה מדאורייתא פטור, רק מדרבנן. ולפי זה אומר רבי סלוי, עד המחייב תנקם אל עבר הירדן הוא רק משום דנלחמו על פי הדיבור. כי זה לא נקרא נטלתי מעצמי, כי אתה שלחת אותי ללחם. הבלב אחי, אפילו אם היה כיבוש רבים ונזכת שהוא בקדוש עזרת ישראל ממש, לעניין חיוב תרומס ומייזר ושביז, מכל מקום בפוטו בביקורים. אם כן נראה פה שהוא דזה ניחה בזמן בייס ראשון, וגם בבייס שני, דלמן דאומר דסביר לדקדוש הראשון נוגיד של אוסיד לובוי. אם כן גם אתה נמשך בו החיוב ביקורים מאויסו זמן שקיצ'ו מויש רבינו ונלחם בו על פי הדיבור. אתם מבינים, הוא אומר רבי סלוי, לפי תנקמה יוצא, שלמה באמת ואיסו בסוריה ובאויג רק מדרבונון ולא מן התוירו? בגלל שמה? רק רגע, הוא אומר רגע, כן, כל הטעם שמתחייב מדאורייתא לפי תנקמה, דאורייתא, בעבר הירדן, כי נלחמו על פי הדיבור, זה לא נקרא נוטלתי מעצמי. אבל לולא הטעם הזה, לולא הטעם הזה, הייתי אומר שרק מדרבנן. היה פשוט שניחא בזה שרק בית ראשון, בית שני, למען דאמר דסביר לקדוש הראשון נגיד שלא עושה דלובו, אם כן גם עוש, אתה נמשך בזה הכי ביקורים, מאויס זמן שקיד שמויש רבינו ונלחם על פה על פי הדיבור. אבל למען דאמר דקוד שראשון לא יקיד שלא עושה דלובו, וכשנחב בייס ראשון בטלה קדושת הארץ, ואחר כך שעלו בימי עזרא נתקדשה שנית, נעיד הקידוש עזרא גם לעבר הירדן, עזרא קידש ירדן, מכל מקום הרי אשתהם בכלל דלא שנוטלתי מעצמי, כי בזה עצמו שהוא קידש, זה נקרא נוטלתי מעצמי. כי הרי הקדושה הראשונה בטלה. אז זה עצמו שהוא קידש, זה נקרא נוטלתי מעצמי. ואין לנו לחייב אתה ביקורים רק ארץ ישראל ממש, דרקטיב מארצכו. אבל מה שקידשו עוד שרם מדינו חוץ לארץ ישראל, אבל גם דחיובים בן התוירו, במה? בתרומס ומייסרס, מכל מה בביקורים פטירה דלוי עדיפה מסוריו דפטירה מן התוירו. גם למען דומה כיבוש יוחד שמי כיבוש. למה? כי זה נקרא נוטלתי מעצמי. כי הקדושה בטלה, למען דאמר לא יקיד שלא עוד, והרב הפוסק יכה לא יקיד שלא עוד, לא בואי. לא כמו הרייבל, בספחירה. וצוח לימר דעת הנקמה במישנה דבחייב לעבר הירדן, לעבר הירדן, עירה בבייס ראשון, או גם בבייס שני, וסביר דקדוש הראשון יקיד שלא עוד, לא בואי. הוא אומר, תנקמה שמחייב בעבר הירדן מן התוירו, זה בבייס ראשון, או בבייס שני, למען דאמר, קיד שלא עוד, לא בואי. אבל הרמב״ם הרי פסק בלכוס תרומו, דקדוש, גם בתרומה בספחירה, דקדוש הראשון לא יקיד שלא עושית לא בוי. משום מה אחי כוסף דבר הירדן פוטו מן התוירו, ורק מדרבנן, פשיט דחייב דלא יגורה מסוריו, דמבור בסוף מסרס חלה דחי בביקורים. הוא תירוץ נכון וברור בדעס הרמב״ם. זה לומד רבי סלוי. אז אני אומר, הדברים הם נפלאים, נפלאים, אבל קשה לי. שבירושלמי כתוב, מי ביניון, חצי של מנשה, ועל זה הוא צריך להגיע, הכל בסדר, רק פה הקווץ' הזה מפריע לי, אבל זה קווץ' רציני, כי בירושלמי כתוב, חצי של מנשה, והוא אומר, לאו דווקא, זאת אומרת, כל עבר הירדן. היא כחוסם מהספר, לכאורה. מה שחשבתי ככה, תראו, יש תוספות במנחות, יש שם משנה, יש משנה במנחות מם ה' עמוד בייס. משנה במנחות מם ה' עמוד בייס. כתוב במשנה שם ככה. הפר והאוהלים והכבוסים והשעיר אין מעקב מסלחם. ולא הלחם מעקבון. הלחם מעקב וסכבוסים. אבל אין הכבוסים מעק ומסלחם דיבר רב עקיבא. אומר רב שמעון בן ננס, לאי, כי אלו הכבוסים מעק ומסלחם. והלחם אינו מעק, אני לומד אחר, ששתי הלחם שמביאים בשבועז עם כבוסים, אם אין לחם, אז ויסטוס, הלחם לא מעכב את הכבוסים, אבל אם אין כבוסים, אז הלחם לא שווה כלום. מה הראיה שלו? שכן מצינו כשהיו ישראל במדבור. ממשונו
קורבו כבוסים בלוי לחם. לא היה להם שם לחם, הרי מן מן השמיים. אז הם הקריבו כבוסים, אז רואים שלחם לא מעכב כבוסים. זה המשנה במנוחס. מה זה שייך לנו? תשמעו טויספס. שואל טויספס פה על המקום, שכן בארבוים שונו, קורבו כבוסים בלוי לחם. פירש בקונטרש שלא היה להם אלא מן. וקושד בפרק בייס דה יומה, טוב, בסוף הטויסס כתוב מה שמעניין אותי. לפני זה רגע, הוא אומר, ועומר רבינו תם, דהיינו תם מדכתיב, כי תבואו אל האורץ, ורבקי ולתאי מדכי תבואו לאו דווקא, אבל רב שימן ברבי שמואל, סוף פרקם דה קידושין, דה ביו לאחר ישיבו. מי הוא קושה? דה אם כן אף קורבניהם לא יקריבו. ויש לחלק, משום דשתי הלחם יקרו ביקורים כדי לקמון, דף ממבוב, ומה ביקורים באורץ, אף שתי הלחם כן. למה לא יקריבו? כי הוא שואל ממקום אחד בתוסות נביא שכן היה לחם. רש"י אומר רק היה מן, היה להם גם לחם. הוא מביא מגמרא, בפרק כמה דיום המוכוך, דאומס אוילום היו מביאים להם מיני מחל, ובפרק שתי הלחם לקמון צדיקי נמי מוכר שיהיו עמו עם לחם הפונים במדבור. היה להם לחם הפונים במדבור, אז היה לחם אם רצו דווקא, כי לחם הפונים היה במדבור, רב שתי הלחם. אז למה פה לא? אז אומר, לחם לא יקריבו עם כל זה, עם הכבוסים, כי לחם נקרא ביקורים, וביקורים זה רק באורץ. אם אני הייתי אומר כזה דרוש, היו אומרים, תראה את הקופ, מה אתה יודע, נקרא ביקורים, אז לכן שתי הלחם... הרי תוספות אומר פה דבר חדש. רש"י מסביר פשט למה לא היה לחם, כי רק היה מן. אז ראיה שמה, שכבשים בלי לחם גם טוב. תוספות שואל, כן היה לחם, היה לחם הפונים. בא תוספות אומר, אתה יודע למה לא לקחו לחם, אבל בי שהיה לחם? כי לחם ביקורים, וביקורים זה רק באורץ. אז היה במדבר אז אין זה. זה טייספס. ככה אומר, רגע, לא הבנתי. זה נקרא ביקורים, וביקורים רק באורץ, ככה אומר, תשמע טוב, אבל זה כתוב בטייסוויס. בא בריסקרוב בחידושים על מנוחס, בחידושים על מנוחס, יש את זה פה, בדף מ"ה עמוד בייס, תשמעו את בריסקרוב, במישנו, שכן מצינו כשישראל במדבור מ"ם שונו, קורבו כבוסים בלוי לחם, ובטייסוויס כוסבו. דהד אלוהי קורבו שתי הלחם במדבור. למה לא הקריבו? הרי היה לחם, כמו שהיה לחם הפונים. משום דהיקרו ביקורים. ומה ביקורים באורץ? אף שתי הלחם. בצורך חיון. דהד הביקורים אין אליהם באורץ. ומשום דה ומצווה תלויה באורץ. אדום אשר נוסעת עולי, מארצךו. זה מצוות התלויות בארץ, כמו תומס ומייזרס. ואם כן לא שייך לשתי הלחם, אף דהיקרו ביקורים. בוא עושה את עצמי תמצותון. אז קוראים לזה ביקורים, אז מקבל דין של ביקורים, אז קוראים לזה ביקורים של הבריסקרוב. דהשתי הלחם לא היא מצווה תלויה באורץ, זה לא כמו ביקורים שתלויה באורץ, אז מה שייכת, בגלל שקוראים לזה ביקורים, לכן לך לא הביאו במדבור. אבל תוספות בכל אופן אומרים את זה, משובדים לטועי זאת, מה הפשט? בא הבריסקרוב עם דבר חדש. ואני רואה בזה לפי מה שאומר הגרח, מה שאבא שלי אמר. דה בביקורים מלבד דין דה ומצווה התלויה באורץ, יש עוד דין דה בויה קדושס האורץ. ולא יקטרו מסומייסרס דה אינון רק מצווה התלויה באורץ. שומעים מה שכתוב פה? יש שני דינים בביקורים, מצווה התלויה באורץ ודין קדושס האורץ. מאיפה לוקחים את זה? המקור טייספס במנוחס ממי עמוד בייס. שלא היה לחם עם הכבוסים בשבועס, כי קדושס לחם לא היה, כי קדושס ביקורים זה רק באורץ. אז תוספות אומרים, שתי הלחם יקרו ביקורים, אז כמו שבביקורים יש דין קדושה, אז שתי הלחם יש גם דין קדושה, וזה נקרא ביקורים, אז יש לזה אותו קדושה. אם ביקורים זה רק מלחם באורץ, אז מה עשו שתי הלחם? עכשיו הוא מביא ראיה, והראיה לזה, רק רגע, לא מוכן לשמוע, קודם עד הסוף, והראיה לזה, משנה בקהילים, פרק א' משנה ו', מה כתוב שם? עשר קדושות הם בארץ ישראל. גביה דחושיב עשר קדושות דחושיב ארץ ישראל מקודשת לעניין ביקורים. אז הגאון מבין לה באמת במשנה בקהילים,
באדרת אליהו, על המשניות, מוחק ביקורים. כי הגויין סובר שביקורים לא נוגע לקדושה. אז הוא מוחק ביקורים, אבל ברמב"ם כן כתוב ביקורים, הלכות בייס הבחירה, פרק זין, הלוך הוא יוד בייס, תכף נראה אותו. והגרא אויס בייס הגיע על זה ומחקה. אכן הרמב"ם בפרש המשנה שם, ובלכות בייס הבחירה, פרק זין, הלוך הוא יוד בייס, כן נקטה. הוא כותב עשר קדושויס, ומה? מייסר, טרומויס וביקורים. גורס הרמב"ם, לא כמו שהגויין מחק. אז אם, והמשנה מדברת על עשר קדושויס, אז רואים שביקורים מות הדין פון קדושה, מלבד מצווה תלויה באורץ. ועל כור מוכר דסביר די בביקורים יש דין דתולי בקדושה שאורץ, ועל כן חושב לו. ושני מתרומס ומייסרס, זה לא יחושב לו משום דעה ורק מצווה תלויה באורץ, ולא ישייך אלי קדושה שאורץ. אי למה המשנה בקלים לא מזכירה תרומס ומייסרס שחייבים, זה קדושה שאורת ישראל, זה לא, לא שייך לקדושה. אבל פי שהייתי אומר, הגמרא בפסוחים שם עם בייס, שרב טרפון לא הגיע פעם אחת לבית המדרש, אז שאל אותו, איפה היית אתמול? הוא אומר, עבדתי עבודה. עבדת עבודה? כבר חורבן הבית, אין עבודה. הוא אומר, כן, אכלתי תרומה. ותרומה נקרא אבוידו. שנאמר ברך השם חילוי, הוא פה על יודו ותרצה. גמרא בפסוחים עם בייס, ממשיך לעין גימל. אז רואים שזה דין של אבוידו. אז יכול להיות שאכיל הדין של אבוידו. אבל אין דין של קדושה. שתי דינים. דין אבוידו וקדושה זאת שתי דין, זה לא ראיה. על כל פנים, רואים שהמשנה בקלים לא מונה תרומס ומייסרס. והנה הרמב״ם ביחוס ביקורים פרק בייס הלוך או א', חשיב דסוריו חייבס בביקורים כארץ ישראל. אבל מקומות הסמוכות לארץ ישראל, אב דחייבות בתרומס ומייסרס, כמו בובל, מצרים קראנו, מויוב, אמוין, חייבים בתרומס ומייסרס, אבל לא בביקורים. אין חייב בביקורים, בצורך ביור הטעם, אם חייב תרומס ומייסרס, למה לא חייב בביקורים, מה יש? בקור כנעל, משום דסוריה נתנו לדין כארץ ישראל מדרבונון. דלעניין זה אבי ממש כארץ ישראל. משום אחרי שייכי גם בביקורים. זה קדושה מדרבונון, כמו שאומרים. מדרבונון. למה מדרבונון? זה יכול, זה לא סתירה לבסלי ביות, כמו שאמרנו. אבל קדושה מדרבונון, לכן. אבל אלה, אפילו מדרבונון בזה. מה שאין כי מקוים מססמוכים לארץ ישראל, דה אין להם דין ארץ ישראל, כי אם דחיבו או איסו מתרומס ומייסרס, ועל כך לא ישייכי לביקורים, ולזה בהנה קדוש עשה ארץ ישראל. ולבובל, ולאמון, ולמויו, ולמצרים, אין דין קדוש עשה ישראל. ולדעתי זה נפלא ברמב״ם, רבו ישראל, זה שבריסקי רוב לא אומר את זה, אני הייתי מוסיף פה, תראו את הלושן הרמב״ם, סליחה עוד הפעם, שם ביחוס ביקורים, בפרק בייס הלוך א', פרק בייס, הלוך א', אומר הרמב״ם, תשמעו, הוא מביא עם ביקורים מדברי מערי סיחון ואוג ומסוריו, אז הוא אומר, מערי אויג וסיחון וסוריו. מה אתה צריך להגיד עוד? ממשיך הרמב״ם, שהכויני בסוריה ככויני בירושלים. כבד שזה רמב״ם, זה דין של ירושלים, וירושלים נבחרת זה כך, יש דין קדושה, מדרבונו, לא מדרעי זה. אבל המון ומואב ומצרים, אבל פי שאין חייבים בתרומה ומסרות מדבריהם, ביקורים לא, כי אין להם דין של ארץ ישראל. זה אומר רב חיים, וזה אומר הבריס קרוב, אבל מי הטויסווס? רק רגע. כן, לפי זה מבוא שפר דברי הטויסווס אחר. עכשיו אני מבין את הטויסווס, אומר הבריס קרוב. דשתי הלחם יקרו ביקורים, וביקורים בו יקדושה שאורץ, מלבד הדין דה ומצווה תלויה באורץ. ואם כן, החינמי שייך למלף לשתי הלחם דין זה, דבי את דווקא קדושה שאורץ, אבדלויה ומצווה תלויה באורץ. שתי הלחם זה לא מתלתיר באורץ, ביקורים יש לה שתי דינים, שתי הלחם יש לה רק קדושה, אבל ביקורים זה נקרא, אז מה? מה זה שתי הלחם נקראים ביקורים? לגבי מה נקרא ביקורים? קדושס ביקורים יש להם. ובמדבר לא היה קדושס ביקורים ארץ ישראל, אז לכן אין דין של שתי הלחם, וזהו, נפלא מועד, זה הבריס קירוב פה לפי רב חיים. אז זכינו עד הפה שיש דבר חדש, יש דין של קדושה. לא הבנתי, מה אחות המשולש? חכה, אם... אז יהיה חוט המשולש. אבל זה לא... אני יכול לעשות חוט המשולש, אתה מזכיר את הבריס קירוב מקודם, זה לא מגיע לך. תשמע, אתה תראה שזה לא שייך. לא שייך, תחכה רגע, חכה עד הסוף. אנחנו בינתיים ברמב"ם רואים שבסוריה חייבים ביקורים מדרבונון. ארץ אויג וסיחוין מדרבונון.
והבסלבי לומד שתנקם לומד שמדרייסה, וזה הוא נשאר. רק הוא אומר, עושה פשטל, למה יהיה רק מדרייסה, אם זה רק, אז למה בעבר הירדן ואויג ודוס מדרבונון? הוא אומר, כי זה רמה מדבר על הקדוש השנייה, וקדוש השנייה לא יקיד שלא עושית לובה לשיטו סוי, ממילא מה שעזרה קידה זה נוטלתי מעצמי, והדרש הזה הולך גם לרבונון, אז לכן רק מדרבונון. כך, אבל משהו לא, מה שלא מסתדר לי הבס הלוי, כן, שהוא אומר שזה לאו דווקא רק מנשה. ועוד דבר, בספרי ממעט לגמרי עבר הירדן. ממעט לגמרי. אז למי זה הולך? רב שמעון אומר. מי זה? הוא לא עושה חילוק בין בני גד, בני ראובן, נוטלתי מעצמי, לא נוטלתי. אז יש ספרי מפורש, והוא מזכיר את הספרי הבס הלוי. כדי שהוא מזכיר. אבל הוא לא ראה את הספרי, הספרי אומר, אשר נוסעת לי, רב שמעון אומר, פרט לעבר הירדן שנוט לו מעצמו. אז מה מתכוון הספרי פה? בקדוש השנייה? הוא לא מדבר בקדוש, הוא מדבר גם בקדוש הראשונו. וגם נוט לו מעצמו. כי הוא סובר שביקשו, כמו שהפני מושה לומד. אז גם הספרי הזה לא מסתדר, שתי דברים לא מסתדרים עם הבס הלוי. הספרי, כמו שהוא משמיט את כל עבר הירדן, לא רק את, את חוצי מנשה, ובית מה שהוא מכריח להגיד שמנשה זה לא מנת מנשה, מנת כולם. אבל לא כתוב בירושלים מככה, כתוב רק חוצי שיות מנשה. יש עוד דבר, עוד רב חיים. יש גמרא בבו בבסרה. מי צריך? אז זה הולך בשביל זה? יש גמרא בבא בסרה פי א' עמוד א', שמעו מה שכתוב שם. הגמרא אומרת, נא נוסו מהכוינה שני אילונויס בתויך של חברוי מייבי ואינו קוירה. רב מאיר אומר מייבי וקוירה. אומר רבי דומר שמואל מחייבוי רב מאיר אפילו בלוקח פירות מן השוק. הוא קונה בשוק פירות, צריך להביא ביקורים, מייבי וקוירה. ממאי? מדקטני מישני עשר, מיר דטרני לידי יש לו קרקע, פשיטי דה מייבי וקוירה. לשמע מנה מחי ורב מאיר אפילו בלקיח פרד מן השוק. שואל את הגמרא, והרקסיב אשר טובי מארצחו. אז אם אני קונה מהשוק, זה לא טובי מארצחו. זה אתה צריך להביא מהאדמה שלך. הוא אומר, לא, הוא למיעוט החוץ לאורץ. רב מאיר אגיד, טובי מארצחו, זה לא בא למעט אם אני קונה מן השוק, קונה מן השוק חייב. טוב, אם לארצחו, למיעוט החוץ לאורץ. שואל תוספות על המקום פה, ותאי מהמי, צריך מיעוט, מה צריך מיעוט של מה? שמארצחו פרט לחוץ לאורץ. האומר בסוף פרק כמה דקידושין, כל מצווה שיתלויו באורץ, אינו נוהגס אלא באורץ. אז זה מתלויו באורץ, אז מה צריכים את המארצחו? אז תוספות אומרים שני תירוצים. יש מברשים משום דביקור עם איתקישו לבוסו בחולוב, דכתיב ראשית בקור אדמוס חוטו ולא יסבה שקדיב החלב אימו עם הסמיכס ובמחילתה בעד ימק ישלהו וסול כדתך שיהיו נוהג עם אב בחוץ לאורץ כמו בוסו בחולוב. אתה מה זה? אז על פי הגודל צריך מחפש את הקשר מבוסו בחולוב לביקורים. אה? הרשבו נראה שתירות שני בתויספס זה לא יחשיב בביקור עם מצווה תלויה באורץ זה לא ידע מלתרומה ומייסו וחלה דאוסום גוף הפיירויס מחויובים בתרומו, דטבל נינו, ואסורים באכילו, ולכך חשובים הם תלויים באורץ. אבל ביקורים אין החיוב תולי בפיירויס, אלא באודום, זה אגב רדיג החיוב. אה? תרומס ומייזר זה חיוב האורץ. ותוסעות נוספים טבל, האמת שזר שאוכל ואיסטוס, ביקורים, לא יקה, לא יקה. וחייב מי זה גם כן כתוב, כי למה? כי תרומס יתכם אלו הביקורים, זה אותו דין כמו תרומה. רק המסתומה אין בזה דין טבל, כמו שאומר. וזה מתאים למחלוקת רשי וטייסס ביבומס פייבוב. הרי יש מחלוקת בין רשי וטייסס ביבומס פייבוב, למה אם אחד אוכל טבל חייב מיטה? אז רשי אומר, כי בכל טבל מונח תרומה. אז זר שאוכל טבל חייב מיטה, כי הוא אכל תרומה. שואל תוספות, אז כהן שאוכל טבל? צריך שיהיה פטור. בגמרא אומר סנהדרין פי ג' שגם כהן שאוכל טבל חייב מי זה. אז למה הוא חייב מי זה? אם כל הטעם שמעורב בזה תרומה, אז תרומה מותר לו לאכול. לכן תוספות חולק על רשי ומביא פסוק. יש לגן רבי יוסף אנגל, באטלון דה רייסה, הגן זה פשטל על המחלוקת רשי וטייסס. על כל פונים, זה תלוי בזה שדין של טבל מונח תרומה. הפשט הוא, זה חיוב התלויס באורץ. ביקורים אומר תוספות, זה חיוב של הגברה. כן? לפי רב חיים, שהוא אומר, הבריס קירו במנוחה, שזה הפשט בתייסווה, שדין קדושה, אולי זה מונח ברשבו. שהרשבו מתכוון להגיד, זה לא מיסה תלויה באורץ. תרומה שומעת תלויה באורץ.
הבריסקירוב אומר שם במנוחוי שזה גם תלוי באורץ וגם דין קדושת, שני דינים. אבל הרשב"א אומר זה לא מתלוי באורץ בכלל על ביקורים, זה רק חיוב הגברי. דאין נאסרים באכילה אף על פי שלא הפריש מהם ביקורים. אם אני לא הפרשתי ביקורים זה לא נאסר באכילה? זה לא כמו תרומה זומייסרס. ככה אומר פה, אז רגע, רגע, אז למה בכל אופן זה אסור? אז יש פה רב חיים. איפה רב חיים נמצא? בחידוש של רב חיים על השס, הבאתי אותו. יש אגרח על השס בסטנסל, בדף קוף נון א', אני קורא. הרמב״ם בפרק בין בחוש ביקורים הלוכו א', וזה לשוינוי. אין מביאים ביקורים בחוץ לאורץ, שנאמר רישיס ביקורי אדמוס חוטובי בייס השם. ומביאים ביקורים מדבריהם מארץ סיכון ואויג ומסוריה, שהכהן היא בסוריה ככהן היא בירושלים. זה מה שקראנו. ואמן ומויוב, אף על פי שחיובים בתרומס ומייסרס מדבריהם, אין מביאים ממנו ביקורים. וקושה, כיוון דגם לגבי ביקורים היא כתקונס סמוכים, שמה? שמה שסמוך לארץ ישראל. חייב, כמו סוריה. וכמו היא בתרומס ומייסרס, כדי חזין את הסורי, חייבס, אם כן גם אמנו מויוב לחייב כמו תרומס ומייסרס, מה החילוק? והנה בבאסרה דף פי א', והאקסיב ארצחו, שואלים את זה אל מי? על רב מאיר שמחייב כהן מן השוק, כתוב הרי ארצחו, זה אומר תרצת הגמרא, ארצחו לימותי חוץ לאורץ, לימותי חוץ לאורץ, ויקשו בתויספס, תייפוגלי, דמיצו זתלויס באורץ, אין נוגן זה לא באורץ, מה צריכים את המיעוט? אז תוספות תרצו שני תירוצים, או מדמים את זה לבוסו בחולוב, או הרשב"א אומר זה תלוי באורץ, מי? תרומס ומייסרס, אבל ביקורים זה תלוי בגברי, לא על הפרס. אומר רב חיים, ואשר נראה לא ימר בזה, דאך דינו דמיצווס התלויס באורץ, אינן נוהגות אלא באורץ, הבדין על עיקר החיוב. קפץ את הגבורת, עיקר החיוב מה זה? תלויס באורץ. דה החיוב של מצווס התלויס באורץ, ורק בארץ ובחוץ לאורץ אינו חייב לאפריש קוליקר. זה מופקע לגמרי, אין תרומס ומייסרס בחוץ לאורץ. רבונו, לא מדרייסה. מה שאין כן הדין ארצחו דה ביקורים, כשאתה חושב שחוץ לאורץ לא, שם זה לא מופקע לגמרי. ארצחו דה ביקורים נאמר על עצם החפצה. דה ביקורים אינו באים אלא מן הארץ. ופירוס חוץ לאורץ לא יהווה ביקורים. לכן כמו שהרמב"ם מסיים שם, ואם הביא מבובל או ממצרים או מכל המקומות האלה, אינו ביקורים. כלומר, תרומס ומייסרס אין חיוב להפריש, אבל השורש נמצא, והראיה שתרומס חוץ לאורץ מדרבונו שייך, הרי דרבונו זה תרומס חוץ לאורץ. אפשר לשמר בפסוחים כמה פעמים. אף על פי דלקו נפקמיני בחלויסה אפרושו, מה הוא מתכוון? לא פה צריכים להפריש ולא פה, דבין כך ובין כך לא חל שהם ביקורים, אז מה אכפת לי שזה מופקע לגמרי? מכל מקום מחולוק אם הם בעיקר יסוידום. דמיצווה סתלויס באורץ עבד דין על חיוב האפרושו, דבפרס חוץ לאורץ לקח חיוב להפריש. להפריש לא צריך, אבל זה לא מופקע לגמרי. וארצחו שכתוב בביקורים, ממה דחפצו של ביקורים עבד דווקא פרס אורץ. זה לא שייך בכלל בחוץ לארץ. זוקטרו בזה מיושב קושס הטויסמס. מה שאלו תוספות? מה אתה צריך מיעוט? ארץ יכול למיעוט חוץ לאורץ? בין כל זה לא מצוות הטויסמס באורץ, חייבים רק בארץ, לא בחוץ לארץ. זוקטר דאין הכי נמי דה בחוץ לאורץ לעיקר חיוב ביקורים מדין מצוות באורץ. חיוב ביקורים אין, כי זה רק מצוות הטויסמס באורץ. או במכל מקום זה אבי רק דין בחיוב הפרוש אז ביקורים של הפיירויס. אבל אם הוא כן הביא, אז יש איזה חלויס ביקורים, בא ארצחו ומפקיע את זה לגמרי מהחפץ שזה לא שייך בכלל לביקורים. וארצחו ממאי זה פרס חוץ לאורץ לא אוהב חפץ של ביקורים. וגם אם יצויור הפרושו בחוץ לאורץ, ויצויור שהיה שייך, לא יהיה חל שם ביקורים, כמעט הם בפרס חוץ לאורץ ונתמטו מדין ביקורים. מעניין שפה הם זה, והנה הגרח זצל כתב בחיבור רבי הלכות שטרומס, וזה לשוינוי. בסוריו ואיקר התקונה שתהיה בכלל ארץ ישראל, מה שאין כן בארץ שינר ויתר מקוימס הסמוכים לא עשאום כארץ ישראל, ואין בתקונה חיוב ובתרומס ומייסרס שום דין ארץ ישראל, כי אם דאיקר התקונה או איזו דאף על פי שם חוץ לאורץ והפרס הם פרס חוץ לאורץ, מכל מקום יהיו חיוב ובתרומס ומייסרס, לא עשו את סיכוין ואויג
וסוריה, שחייבים בתחום זומייזרס, גם בביקור מדרבונון, אבל בובל, מצרים, כל המקומות האלה שהוא מזכיר רמה בסוף, שחייבים בתחום מסוים מדרבונון, זה לא עשו את זה לארץ ישראל, חייבו את הפרס מדרבונון, לפי זה מיושב שפר החילוק בין סוריו לאמון ומואב. דן הכי נמי דגם לגבי סוריה היא כתקון הסמוכים, בגלל שזה סמוך, וכיבוש יוחד שמי כיבוש, כמו בתחום מסוים הישראל, מכל מקום זה מענה רק בסוריה, ששם התקנה שהגיע ארץ ישראל, זה לא של הרמב״ם, זה נפלא מאוד, שהכהן פרס בסוריה, כהן בירושלים. מה הרמב״ם מוסיף את זה? כי הוא רוצה להגיד שיש איזה דין של ארץ ישראל, סוריו. משום אחי מביא ממנה ביקורים, את רבונו. מה שאין כן באמון ומויוב, דשמה והתקונו, דגם בחוץ לא רוצה כחיוב. וזה שייך רק בתרום מסוימה, דשמה ואיקי רפתו משום דין מצוות ריוס באורץ. על זה תיקנו שגם חוץ לא רוצה חייב בתרום מסוימה ישראל. אבל ביקורים דנתמטו בחוץ לא רוצה מקרא דארצחו, שלגמרי מופקע, על זה לא שייך התקנה, כמעט דביקורים ודווקא מפרוס האורץ ואמון ומואב, וגם לאחר התקנה חוץ לא רוצה, ופרוסם פרוס חוץ לא רוצה. בתרום מסוימה ישראל נתחדש, שגם בפירות חוץ לארץ יש דין של תרום מסוימה מדרבונון. אבל בביקורים, ברגע שזה פירות חוץ לארץ, לא שייך ביקורים. אז אין שום תקנה של סמוכים, לכן פטור לגמרי. וזה כוונת לשון הרמב״ם, שהכהן בסוריה כהן בירושלים, אומר את זה. ודווקא משום דניתנו לסוריו דין ארץ ישראל, הוא דמחויה בביקורים, מה שאין כן המוין ומוי עובדה. אני כתבתי בו, גם לפי זה יתפרש לשון הרמב״ם שם, ואם הייבי ביקורים מחוץ לארץ, אין הם ביקורים. למה הרמב״ם מוסיף את זה? רוצה לא אימר, זה לא חל עליהם שהם ביקורים, או שכוס המורון. אבל לפי הבריסקי רוב שמביא עוד רב חיים, שפה זה לא מוזכר, שרב חיים אמר שיש דין קדושו, אז זה עוד יותר מובן. אז עבורתו, התוספות שואלים שאלה, מה צריכים את המיות מארצחו, הרי זה פיוס באורץ? פיוס באורץ אין דין, או הקדושה זה כדין. מאיפה נלמד זה לא קדושה? כי צריכים מארצחו, קדושה זה ארץ ישראל. לפי הבריס קרוב במנוחויס, חוץ מהרב חיים הזה בבובעשרה, על הגמרא בבובעשרה, זה לא נמצא בבובעשרה, זה נמצא באמצע חידושים, אבל מזכיר את הגמרא. הבנתם? אני אומר, חוץ מהגרח הזה בסטנצל על הזהו, לפי הבריס קירוב שמביא עם שם הגרח שיש דין קדושה והראיה עם מטייס במנו והמשנה בקיילים פרק א' משנה בו, משם הוא מביא, שלא מזכיר בהגמרה בגיד, כן? אבל הבס הלוי לא אמר ככה, אז זה לא הולך עם הבס הלוי ביחד. אז מה נשאר לי? אז אני אומר, רבו ישראל, אני אומר שהפנימוי שצודק, עם הבריס קירוב, עם הרב חיים ולא עם הבס הלוי. זה אני אומר. למה? תשמעו טוב. לא, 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 מה? אבל זה יהיה גשמה כזה, גשמה טוב. יש בריס קירוב על התוירו, אולי זה נתכוונת. יש חידוש הגריז על התוירו, לא שם זה כתוב. יש ספר אדום, שגם הבס הלוי מחובר לזה, שם זה כתוב. בסימן קוף מם, תשמעו בריס קירוב חדש. דובר ניפלו. בפרשס מטויס, כתוב, ויתן למוישה ולחצי שבט מנשה בן יוסף. אומר הבריס קירוב, הנה לא ימוצינו שיתנו מוישה גם עם חצי שבט מנשה, ורק עם בני גד ורובן. בריס קירוב שואל שאלה, למה מוישה עשה את התנאי? אם תעברו חלוצים, קבלו. אם לא, לא תקבלו. עם מי הוא עשה את התנאי? עם בני גד ורובן. למה חצי מנשה לא מוצאים שעשה איתם תנאי? זה שאלה בריס קירוב. אומר בריס קירוב, והביאו בזה, הנה מה היה צריך להיות עם עבר הירדן? מה בעצם מה המקום הזה? מה זה? אם לא היו נותנים אותה לבני גד ובני רובן, דהה אם לא יקיימו התנאי, כתיב, דעזי, אם לא תקיימו את התנאי שלו, כתוב, ונחזו בשיחכם בארץ כנען. וצורך לא אמר שייך לכל ישראל, וגם הכהנים היו זוכים, כמו חרמי כהנים, לכלל ישראל, לכל הכהנים. בא, דהה מה שניתנו לבני גד ובני רובן, שמו טוב, לא הייתה מארץ שנחרטה עליה ברית לאברום אבינו. עבר הירדן זה לא ניחת לאברום אבינו. זה מוישה נתן על פי הדיבור, כי ביקשו, אלה לא ביקשו, אלה כן ביקשו, לא משנה. זה הפני מוישה, ושם הוא לא מבין. הבס הלוי לא מסכים לזה שזה משנה את הדין הביקשו או לא ביקשו. זה עוד דיון. אבל כל פעמים לא היה. וכיוון שכן דמצד הדין צריכים היו לאחז בארץ ישראל. ורק דנתחדשה הלכה שאם יקיימו תנאם, מי? בני גד בני רובן, שמו טוב. יקבלו שם חלקם בירוש הסעורץ, מי? בני גד בני רובן. אבל אם לא היו מקיימים, היה חוזר הדין כבתחילה,
שירושתם בארץ ישראל במקום שניחת הברית, אבל לא במקום שלא ניחת הברית, לא פה, פה זה לוקסוס, זה חידוש, זה רק אם תעשו את התנאי. אם לא תעשו את התנאי, לא תקבלו. עכשיו שמו טוב את הברית זכירוב, ניפלו מועיד. ובמקום שלא ניחת הברית, היה שייך לכל ישראל, וגם לכהנים, אבל חצי שבט המנשה, אומר הברית זכירוב, שהם קיבלו ארץ אוג, דכתיב בדבורים, וגם ההוא יקרא ארץ רפואים, פרק ג' פסוק י' ג' כתוב על המקום של חצי שבט המנשה, וגם הוא יקרא ארץ רפואים. אומר רשי על התוירו, מה זה ארץ רפואים? פירש רשי, היא אותה שנתתי לאברום, עד כאן לשוינוי. אז ניחס הברית. זוג דבריס קירוב, הרי שניחת עליה הברית, וארץ זו הייתה מצד הדין להיות בחלוקת הארץ. בעצם החלק הזה, ארץ רפואים, זה נתחת לאברום אבינו, אומר רשי. אז בעצם זה חלק מארץ ישראל, זה ארץ ישראל ממש. קדוש אז ארץ ישראל, כי נחרט לאברום אבינו. ורק די נתחדשה הלכה שיתנו אותה לחצי שבט מנשה בלי גורל וחלוקה. אבל מה בעצם נתנו? לבני גד נרובן נתנו חלק בחוץ לארץ, לא בארץ ישראל. רק נתנו, אבל זה לא שייך, אם לא שייך לכל כל ישראל. לחלק חצי שבט מנשה נתנו חלק מארץ ישראל, שהיה נמצא שם, כמו שרש אומר לטבע, ארץ רפואים. זוקטר, אבל בעצם דינה היא כי הכלה לארץ ישראל, ולכן לא היתנו עמהם כלל. אז לא ישך להתנות איתם, אם לא תעשו לא תקבלו. זה כבר מסער אברום אבינו, מה אתה עושה לי טובה? אתה מבין? זה כבר עם ירושלמי ביקורים, פרק א' דעבר הירד ממה שנוטלתי מעצמי, ירושלמי, וכתיבי ביקורים אשר נוסעת עולי, אבל חצי מנשה לא נתנו מעצמה, מה אין שם. כבר בירז כני גאון ישראל זצל, על פי הדרך שכתבנו. זה הבסלב הוא מתכוון. מה שקראנו פה, אני כתבתי פה, שימו נבוא, אלא שהוא ישבה עם הספרי אשר נשבע ואפשר בפשטות יותר, וכיוונתי בעיקר הדין הייתה, אז הברית זכירוב אומר, אני אומר פשט חדש, לא כמו שהסבא שלי אמר, אני אומר, היות וזה חלק מארץ ישראל, אז זה לא נקרא נטלתי מעצמי, כי כבר הסבא שלי קיבל את זה. זה אומר הברית זכירוב, אתם שומעים? נניף לו. אז אחרי שאני אומר ככה, שנתנדו אלא שהיא ישנה עם הספרי, וכיוון בי בעיקר הדין הייתה נכללת בחלוק הסעורץ, אבל לא ינותנו מעצמון. אבל בני גד מרובן די בעיקר הדין מה שלקחו לא הייתה בחלוקת הארץ, כי לא נחרט על זה ברית עם אברום אבינו, ורק על די תנאם נתחדש שיקחו שם חלק הדירוש הזה הארץ, הרי שנותנו מעצמון. אז לפי הבריסקי רוב הזה, נפלמויד, אז יש חילוק בבני גד. אז הפנימוי שצודק בירושלמי, מי בני יוין? חצי שבט בנשה. למה זה נותנו מעצמון זה לא? אז הפנימוי שלא אמר למה, כי הם לא ביקשו. אומר רבי זלוי, ביקשו, לא ביקשו, משנה את הדין. אני אומר לו, אתה צודק בהערה, אבל אני אגיד לך פשוט חדש לך על רבי זלוי. למה נפקי מיני בין חצי מנשה? בגלל שזה ניחס בברית של אברהם אבינו. לפי השר, הנכד שלך משהו, אומר הברית קרוב על התרע. אתם שומעים? זה אני אומר לו. אין חינם מהפנימוי, הוא טועק לפנימוי שזה דויחק, דויחק, דויחק. הוא גם דויחק כי הוא אומר שזה לאו דווקא, כמו שאמרנו, וגם הספרי נגדו שמפקיע את הכל. אבל נשכח רגע משתי הדברים האלה. עצם הדבר שהוא טוען על הפנימוי שזה דויחק, בגלל שמה עושה נפקי מיני, ביקשו לא ביקשו, מה זה עושה נפקי מיני, שפה יביאו ביקור ופה לא יביאו. לכן הוא מפשט חדש מקיד שלא שעוד כל עוד לא עושה לא בואי. רמה משיתו זה. הפשט לא נשפק. אבל הוא לא, אני לא זכיתי להבין אותו, כמו שאני אומר. לפי הברית זכירוב, אז בפרט זה דין של קדוש, עכשיו זה מובן, עם רב חיים השני, מה שמביא הברית זכירוב במנוחויז, שיש דין קדושה. אם זה דין קדושה, זה דין ארץ ישראל. אז זה נאמר על חצי שבט מנשה, שזה קדושה זה ארץ ישראל, יש קדושה זה ביקורים, חייבים מן התוירו, לכולי אלמה, לא, כמו הבס הלוי, אבל לא כמו הבס הלוי, לכולי אלמה, לתנא קמא, גם רבי ישעיה הגלילי, כמו שהבני מוישה אומר. אבל לא מצד הבני מוישה שהם לא ביקשו או כן ביקשו, אלא מצד שזה נחרט לאברום אבינו. איפה כתוב נחרט לאברום אבינו? ארץ רפואים, רש"י בפרשת דבורים. נפלא מועיד. אתה מה עושה? אכלת שנפלא מועיד. וורד אחד. מה זה? מחצי שבט מנשה? יכול להיות שכן. מה יש? פבוסני. יש ירושלמי שכתוב שאסור? תביא לי מקור שאסור. כן, טייס מנוחס. רבוי סייד, סכמו פה. יש טייס מנוחס, זה נפלא הברית זכירוב רוב שם מ-100 עמוד בייס, שתי הלחם. יש רב חיים פה על הבור ובסרה, ויש הברית זכירוב על התרא, שחצי מנשה זה אברום אבינו. עם כל זה, אז
שלא יהיה כדברי הבייס הלייבר, כדברי, זה נשאר במשפוחת, הבריס קירוב. ועוד קצר, הבייסאים. ברמב״ם כתוב, ביחס ביקורים, כתוב ברמב״ם, בפרק ג', אז הרמב״ם אומר, רק שנייה, וידוס, בפרק ג' אומר הרמב״ם, איפה הוא, הזרחי הזה, הוא לא ירד מהפרק, מה? נו, נו, לומדים קצת ביקורים, אז מה אתה רוצה עם פרשס כיסובי, מה תגיד? על חומץ? פרק ג' הלוכו י' כתוב ברמב״ם ככה הלא שוין. מצווה ססל יסוודו יסל הביקורים במקדוש בשור שמביא יום. מתחיל בקוירי ויגעתי היום לשם אלוקי הרגי בוסי אל האורס הנשבו. וכו' וכו'. ויסוודו יסל אומר הרמב״ם. המקור הוא משנה בביקורים. פרק בייס משנה בייס. המשנה אומרת יש במייסר ובביקורים מה שאין בתרומו. במייסר ביקורים יש הבוא הסמוקוים וייסו. צריכים להביא גם מייסר שני וגם ביקורים ויש וידוי כתוב במשנה וזה המקור של הרמב״ם אבל באדרת, יש לו ספר באדרת, אשמתי לי את ה... השם שלו אח ראשונים יש ספר של האדרת נקרא אח ראשונים, אוי סבוב הוא עומד על הרמב״ם ואומר איזה וידוי, יש וידוי מייסר, בביקורים יש דין וידוי הוא אומר, הפשנת ברמב״ם לולד מסטפינה זה מצווה לסוודויס להוידויס. לא שם הוידוי, לא לא שם וידוי. כך אומר האדרס. אז הרמב״ם צריך להגיד לי, וגם המשנה בביקורים אומרת, יש במייסר ובביקור מה שאין בתרומו, שיש פה וידוי. אז תגיד הוידו, לא, מה זה וידוי? אז וידוי יש במייסר, זה גם פה. אז חשבתי בדרך הגודל ככה. כתוב הרי ברש"י בשם הספרי, ואומרתו אילוב, שאיני כפוי טויבו. ידוע. דייקתי פעם, למה כתוב בלשון שלילי? אמרתו אילוב שאין חוק כפוי טויבו. תגיד בלשון חיובי, אמרתו אילוב שאתה מכיר טויבו. למה שאין אתה כפוי טויבו? אז אמרתי אולי כך. גמרא אומרת בנידה, גמרא מפורסמת, דף למד א', גמרא אומרת דורש רבי יוסף. מה היא דכתיב, מה שכתוב בישעיהו הנובי? אוי תך השם כי עונפתו בי, תושוב תנחמני, משה למו הדובודים אלה שני בני אודום שרצו לצאת למסחר ואחד ישב לו קוץ, אומר רשי ברגלוי, אמרה לו כתוב ברב רשי מוסיף ברגלוי ולכן לא יצא החוצה לדרך, התחיל מחרף ומגדף ליום עם שומע שטוב הספינוסו של זה, התחיל להלל לשבח לנתקוש ברוך הוא, על זה נאמר אוי תך השם כי עונפתו בי. דרך אגב אני זוכר כמו עכשיו, סיפור של מייסה, זה לא מייסה ש... שמדברים, אני נוכחתי בו. זה מייסה של 38 שנה אחורה. היה אברך שעוד חי היום, היה אז אברך, היום קצת יותר, וגם הוא יותר צעיר ממני, ואחותו התחתנה בלוגאנו, בשוויץ. והוא רצה לנסוע לחתונה. הגיע ללוד, עצרו אותו. כי היה לו איזה בעיות עם צ'קים שלא, שלא שילם, לא נתנו לו לנסוע. התחיל להשתולל בשדה תעופה, בצעקות, אחותי מתחתנת, אחותי היחידה, מה איזה שהוא היום? וכולי וכולי, וזה לא עזר, לא היה צריך פרקוני, לא עזר כלום, השאיר אותו בארץ, לא שצ'קים לא כוסו. המטוס הזה של סבי שנסע לצריך נפל. אז הוא הבין רק אחר כך, אוי תחו השם כי עונפתו בי. תור שוב תנחמני, ליום עם שומע ש... מה מייסר שוי, אני זוכר את המייסר הזה, אני הייתי בז'נבה כבר, 38 שנה אחורה. בקיצור, ככה אומרת את הגמרא, היינו דאמר רב לוזור, לאויס נפלויס גדוילויס לבדוי, אומר רש"י רק שאין בעל הנס מכיר בניסוי, ככה מסיים את הגמרא, זה הפשט, רק הקדוש ברוך הוא יודע, אתה לא יודע מה, למה יש לך קוץ, זה נס שיש לך קוץ, אם היית יוצא לדרך גם אתה היית נתבע. אז יש לך קוץ, אז זה נס, אז אין בעל הנס מכיר בניסוי. אז אני אומר, לפי זה, לא שייך להגיד שאדם מכיר טויבו. אין בעל הנס מכיר בניסוי. אז לכל הפחות הדרגה של איני כפוי טויבו. הרי איני מכיר טויבו, זה דרגה שזה לא פשוט. אין בעל הנס מכיר בניסוי. אז לכל הפחות, את הדרגה המינימלית של איני כפוי טויבו.
אני אומר, ביקורים. כתוב, יש ספר, אוהולי שם. היה קדוש אליון, נהרג במלחמה, רב שם קלינגברג. הבן שלו, הכר אותי, היה גר באנטוורפן. רב מוישה, כבר נפטר כבר מזמן. לילדים. אבל הוא היה קדוש, אומרים שהצן זרוב אמר עליו, הוא היה עוד, היה צעיר. שמי שמסתכל על הפאות שלו, של רב שם, מקבל עיר השומיים. הוא היה קדוש אליון. הוא היה בפוילין, רב גדול. רב שם קלינגברג. יש ספר ממנו, אוהולי שם, יש לי את הספר. הוא אומר שבביקורים יש את העניין של הקור עשה תואב. אין יקפוי תואב, הוא אמר תואב לו. על מה זה? הוא אומר, זה הולך על אודום הרישוי. הגמרא אומרת, רב אבי דזורי, בנפי, שאודום הרישוי יקפוי תואב. האיש אשר נשא תואב מודי, היא נוס לו ליבו יחל. הגמרא אומרת, אתם כפוי תואב, בנים של כפוי תואב, אודום הרישוי, שזה... אז הוא אומר ש... חטא של עץ הדעת היה מכוחו, משורשו, מכפיות טובה, או אישו שנוסעת לו לי. למה? כי בגלל שבטיבוי היה, לא לידי מסתפין, אפשר לומר, לא מראי שכפוי טויבו, אז מזה נולד החטא שהוא אישים את חבו ואכל מעץ הדעת, אז ביקורים באים לחפר. לכן, כל הפרשיות האלה, ארמי עובד אבי, לא עובד. וירדו אבותינו מצרים. מה שייך פה לביקורים כל הפרשיות האלה? נפלא מועיל. לובון, הרי אתה גם היית כפוי תועב הכי גדול. אתה אמרת ליאנקב, כי ברכני השם בגללך. ואחרי זה רצית להרוג אותי, איזה כפוי תועב וגמוך. פרוי, יוסף עשה לו את כל הניסים. ואחר כך הוא ביסוס, רצה ביסוס, אשר לא יודע איזה יוסף. אז מזכירים בפרשיות של הביקורים, בקריאו, את כל העניין של הכפיוס טויבו של לובון ושל פרוי, וזה בא לחפר על עץ הדעת. הוא אומר, איך זה מתאים? תשמעו, דובר נפלא. הוא אומר, רש"י אומר, זה משנה בביקורים, אודום יוירי לתוך סודיו, ורויה תאינו שביקרו, קורך עליה גמי, ואומר, הרי לביקורים. אומר רב שם קלינגר, רב יוסי, תשמעו, למה תאינו? כי הגמרא אומרת בברוכס דף מהם, רמלכם יוימר, עץ הדעש שאוכל אודום הראשון, תאינו יו. כי במה שקלקל תיגנו, ויתפרו לו עלי תאינו. אז לשיטה הזאת היה תאינו, לכן, כי זה בשבע סמינים, למה המשנה מזכירה דווקא רואה תאינו שביקו, ירימון? כי זה, להזכיר את העניין של עץ הדעש, את החטא שזה בא לחפר. הוא אומר, אם אדם הוא כפוי תויבה, אז מה? אז הוא חושב שכל דבר שזה, זה אני, כוי חבוי צמיודי, עושה לי שחי לזה. אבל מי שמגיע לדרגה לכל הפחות, שהוא לא כפוי תויבה, קורך עליה גמי. אתם מה זה גמי? רבי יוסף חיים זוננפלד, יש לו ספר חוכמס חיים על התוירו. יש לי את זה אשר זוננפלד. שם כתוב הבורת הזה, ראיתי פעם. גמי ראשי תויבס גדוי לי מעשה השם. כוי רחולאו גמי, רבי יוסף חיים זוננפלד. בספרוי חוכמס חיים אומר, כוי רחולאו גמי, גדוי לי מעשה השם. לא כוי חבוי צמיודי עושה לי שחי לזה, אלא שאין יקפוי תויבו. שמכיר תויבו לא אוחזים בזה, אתה לא אוחז שם. כי אין בעל הנס מכיר בניסו. אבל חודש דוס, למה זה שייך? כי רב שם אומר שזה הרי הולך לכפר את עץ הדעת. עץ הדעת זה דווקא תאינו שביקרו. מה הוא עושה בתאינו? כוי גמי. זה לא אני, זה גדוי לי מעשה השם. זה היסוד של הקור עשה תואב, אז לאט של תואב לא מגיעים, אבל חוד שלהגיע לדרגה שאין יקפוי תואב. אתה רוצה את אלה? אתה רוצה את זה? זה נפלא מועיל. זה לא. זה בעזר השם. אוי ביי. זה נפלא מועיל. ארון. אמן. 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 אמ
ורבה והצלה לנו כל עמו ישראל, ואמרו אמן. שלום אמרו אמן, ברחמה ועשה שלום.